שלום לכולם. אני נשאלתי מספר שאלות על ידי אנשים שמגיעים אליי לעמדה. אני כרגע מתפרנס מענייני ביטחון, ומגיעים אליי ושואלים אותי כל מיני שאלות, אז אני נאלץ איפשהו לענות על השאלות שלהם, ואני רוצה להתייחס. דבר ראשון, שואלים אותי, הרב אסור, אתה שידרת יחד עם חן שאולוב, היית איתו בשלושה כנסים, האם אתה קשור אליו? אז אני רוצה לומר שאני את חן שאולוב לא הכרתי לפני כן, הוזמנתי כמרצה אורח לתת יחד איתו בשלוש מקומות, לצידו הוזמנתי לתת הרצאה בנושא סדר עולמי ובנושא הארץ השטוחה, שאני כן מחזיק מארץ השטוחה, וזהו, הוא נתן את דברו ואני נתתי את דברי. לי אין אחריות על מה שהוא אומר, אני פשוט קיבלתי במה והזדמנות לא ולומר את דברי. מאז הוזמנו אחר כך לבירור אצל הרב אורי סופר, ומאז הלאה, אחרי הכנס השלישי שהיה מיד אחרי, לא היה קשר בינינו במשך השנה האחרונה. אני הבנתי שבמהלך השנה האחרונה הוא עבר שינויים, כנראה לפני כחצי שנה, ומחק את הסרטונים שבהם אני מופיע יחד איתו. אין לי קשר אליו, וגם אני לא, אם שואלים אותי, אם אני גם כן מבטל את חוכמת הקבלה כמוהו, חס וחלילה, חס ושלום, יותר מזה, אני מוחה גם בחן שאולוב וגם בכל מי שנמצא ברשת ובכלל ומבטל את חוכמת הקבלה או כופר בחוכמת הקבלה, וזה דבר מזעזע שאסור לומר אותו בפה וכמובן גם לא לשמוע אותו. שואלים אותי עוד שאלה, האם לדעתך ספר הזוהר הוא ספר קדוש, הוא מקשה אחת, או יש בו חלקים שכן, חלקים שלא? לא, ספר הזוהר לדעתי הוא קודש קודשים, הוא כולו מקשה אחת, קודש קודשים, נכתב על ידי רבי אבא, וכפי שחקר רבי יצחק דמין אקו, תלמידו של הרמב"ן, לאחר חקירה מקובל עלינו דבריו של הרמב"ן ותלמידו, שהספר הזוהר הוא קודש קודשים. ובאי ספרה יפקו מן גלותה ברחמים, דווקא על ידי לימוד ספר הזוהר, כפי שאומר הרמח"ל באדיר במרום, הוא כותב בתחילת רבי שמעון בר יוחאי, בנה תיבה, תיבה כמו תיבת נוח, שכל מי שנכנס לתיבה ולמילים של ספר הזוהר באחרית הימים, ניצל מהמבול של הכפירה שיהיה באחרית הימים, כפי שאנחנו רואים היום באינטרנט, הרבה כפירה, גם בחוכמת הקבלה שהיא הפנימיות של התורה שבעל פה, וגם בחלקים של התורה שבעל פה, שאני פתאום רואה לנכון, רואה שחן שאולוב מדבר על כל מיני דברים שקשורים לתורה שבעל פה, אז עליו מוטלת חובת ההוכחה, שהוא לא, אני הבנתי מאנשים ששמעו את ההרצאות של חן שאולוב, שהוא מדבר על כך שמה שנתן משה רבנו, ממשה רבנו עד רבינה ורבשי, זה הלכה למשה מסיני. מה שאחר כך השתנה או שינה מרבינה ורבשי, ממשה רבנו עד רבינה ורבשי, זה צריך לשרוף. אלא מה? שלא רק שזה לא נכון, אלא בתוספת לזה, מי מחליט על שינוי? ואם באמת חן שאולו וחבריו סבורים שצריך לשרוף את כל מה שיש בו שינוי ממשה רבנו עד רבינו ורבשי, אז שעיינו היטב גם במורה נבוכים שיש בו הרבה שינוי, כי נמשך אחרי חוכמת הפילוסופיה ויצאו נגדו כל חכמי ישראל, והרשימה היא מאוד ארוכה, אם זה הריטב"א והרמב"ן והרשב"א והרוקח והרעבד והר"ן הגדיל וכתב, וכתב המורה, והלוואי שלא כתב. אז היא הנותנת, דווקא ההפך הוא הנכון, כי יש דברים, נכון שהרמב״ם הוא קודש קודשים, יש לו את המקצוע, יש מקצועות בתורה, מקצוע שלו זה מקצוע ההלכה, ואין ספק שאנחנו גם כן פוסקים כמו הרמב״ם, ב-80% מהשולחן ערוך פוסק כמו הרמב״ם, אבל
המקצוע של הרמב״ם היה מקצוע ההלכה ולא מקצוע הקבלה, כפי שהוא מעיד על עצמו, בעצמו, בפרק ג' של המורה, שהוא לא קיבל. אבל לא יכול לבוא אדם שלא קיבל ולטעון, היות שלא קיבלתי, אז אין בעם ישראל קבלה. זה לא יכול להיות עדות כנגד עדות של כל גדולי ישראל, כולל הרש"י והתוספות, בעלי התוספות ורש"י, שמצטרפים לכל הרשימה הארוכה שטוענים שיש קבלה בידינו מדורי דורות עד משה רבנו. אז האם אתה הרב עשור קשור לכן שאולוב? אני לא קשור, בשנה האחרונה לא היה קשר בינינו. יותר מזה, שמעתי, ציטטו בפניי משהו שהוא אמר באחת מההרצאות שלו, שמי שהגיע מהנצרות, אז אנחנו לא מקבלים אותו, הקדוש ברוך הוא מקבל אותו, אבל לא אנחנו, כל בעיה לא יושבון למצוא אורחות חיים, וגם אם הוא מרצה, וגם אם הוא מחזיר בתשובה, וגם, כן, אז לכן אין קשר בינינו. ובוודאי, בוודאי שאני מוחה על חן שאולו ועל שומעיו, שאסור לשמוע את מה שהם אומרים, את מה שהוא אומר. האם אתה עדיין מאמין בארץ השטוחה? אני עדיין מאמין בארץ השטוחה. כן, בהחלט. האם זה חשוב או לא חשוב? לא משנה אם זה פיתה או לא פיתה. את דעתי הבאתי שאני מאמין שהארץ היא שטוחה. ויש לי את הסימוכין והתימוכין שלי. בין אם מישהו סבור שזה חשוב, בין אם מישהו סבור שזה לא חשוב. ואני סבור שזה מאוד חשוב. מאוד מאוד חשוב. סיבה אחת, כיוון שאנחנו המרכז, הכל נס יבנו בראשית, בשביל ישראל שנקראו ראשית. התורה מתחילה בבראשית ומסיימת, כן, מסיימת בלעיני כל ישראל. סוף מעשה במחשבה תחילה, ישראל עלו במחשבה, לכן התורה מסיימת. סוף מעשה במחשבה תחילה, ולמעשה, אם לא בריתי יומם ולילה חוקות שמיים וארץ לא שמתי, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם בשביל מעמד הר סיני, בשביל נתינת התורה, בשביל קיום המצוות, והכל נע סביבנו מסיבה אחת, כי אנחנו המרכז בבריאה, וראשית ישראל, ראשית תבואתו, כל אוכליו ישמו, ראה, תבוא עליהם, עם ישראל נקראו ראשית תבואתו של הקדוש ברוך הוא. אז הכל נע סביב משמעות המעשים של בני ישראל, של עם ישראל, והמשמעות של התורה והמצוות. לכן הכל נע סביבנו. בעולם כדורי, אנחנו כדור אחד על פני מיליארדי כדורים, ומנסים להראות לנו שבעצם אנחנו סתם איזשהו אבק חיים שהתפתח באבולוציה, על פני אחד מהכדורים, ואין שום משמעות למעשים שלנו ולקיום שלנו, ואנחנו לא המרכז בבריאה, ולכן כן, בהחלט יש פה מבחינתנו מלחמה בקדוש ברוך הוא. בין אם זה משפיע על מי שמאמין בעולם, במודל ההיליוצנטרי, שזה המודל הכדורי, ובין אם לא, לא משנה אם משפיע או לא משפיע, הכוונה של הוותיקן שקידם את המודל ההיליוצנטרי הכדורי במאה ה-16 הייתה ליצור כפירה, ליצור ניתוק בין בני אדם לבין בורא עולם, ולשלוט בבני אדם, לקחת מהם את עטרת תפארת המשמעות של הקיום ושל המשמעות של המעשים שלהם. אז אני כן מאמין בארץ השטוחה, ואז שואלים אותי, האם האמונה בארץ השטוחה איננו סותר את חוכמת הקבלה בהכרח, כפי שמגיע למסקנות חן שאולוב? והתשובה שלי היא ממש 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 לא. למה? התשובות לכך הן פשוטות. א', הבן איש חי בספר רב פעלים, שהוודאי מקובל גדול, מקובל אלוקי, וכולם מכירים אותו כמקובל מראשי המקובלים בדורו, הם לא גדול הדור בדורו. הרבי מבלז, אז בזמנו, ביקש לא לכתוב על קברו שלו, על הקבר של הרבי מבלז כשהוא נפטר, גדול הדור, כיוון שהבן איש חי הוא גדול הדור. אז הבן איש חי כותב בספר רב פעלים, אם הארץ כדורית או שטחית, הוא כותב שאין לנו מסורת בדבר. אם באמת האמונה בארץ השטוחה היא כפירה בדברי קבלה, היה צריך להזדעק הבן איש חי ולומר, מה פתאום היא חייבת להיות כדורית, יש להכריע בכך, ובוודאי קבלה יש בידינו, ומי שמאמין בארץ השטוחה הרי הוא כופר, כיוון שיש בידינו קבלה, אין קבלה בידינו, ולכן הבן איש חי אומר שהכל לפי הראיות שתימצאנה, ולמרות שהוא כותב שדעתו נוטה לארץ כדורית, אבל על כל פנים,
הוא טוען שאין קבלה בידינו בעניין הזה. ממילא אי אפשר לבוא ולומר שהדברים הם כפירה. האמונה בארץ שטוחה היא כפירה. לא ניתן לומר כזה דבר. שאם כן, הוא היה מביא את ויקרא יוד, כן, כפי שכולם מנסים להביא אותם מספר הזוהר, ומפרש על פיו, כפי שמפרשים בני דורנו, שבוודאי ובוודאי הארץ כדורית. לא, הבן איש חי לא ראה לנכון שמשם יש ראיה. הוא לא פירש כך. מה עוד? שאין ספק שהאור החיים הקדוש, שהוא קודש קודשים, שבמעלתו נשגבה ומרוממה מאוד, ובעל שם טוב, כבר דיבר בשבחו ואמר שהוא דיבר על עצמו, שהוא בעצמו נפש לדוד המלך, אבל האורח חיים הקדוש הוא רוח לדוד המלך, והוא ניסה להגיע אליו עם מז'יבוז, להגיע אליו לארץ ישראל, לישיבת כנסת ישראל שהייתה בירושלים, של האורח חיים הקדוש, הוא היה ראש הישיבה. למה? כיוון שהנפש צריכה להגיע אל הרוח כדי להביא את נשמת דוד, להביא את הגאולה. וכשנפטר האורח חיים הקדוש, זה היה כאשר הבעל שם טוב היה במז'יבוז, בסעודה שלישית, ואז הוא אומר לתלמידיו, קבע הנר המערבי, זאת אומרת, האור חיים הקדוש נפטר, מאיפה הוא ידע, לא היה לו פלאפון, זה היה יום שבת, איך הוא כן ידע מזה, פשוט מאוד, יש סוד אחד, סוד גדול שרק אחד בדור יודע אותו, בסוד סוד שם השם המפורש הגדול והנורא שאיתו משודדים את המערכה, בסוד שקשור לנטילת ידיים, והבעל שם טוב לא ידע אותו, כי היה כבר מישהו שיודע אותו, אחד בדור, האור חיים הקדוש. וכאשר פתאום נתגלה לו הסוד בסעודה שלישית לבעל שם טוב, אז הוא הבין שנפטר האור חיים הקדוש. קבע הנר המערבי. האור חיים הקדוש רכב על הארי, עבר את מדבר הסהרה בדרך לארץ ישראל, רכוב על אריה, עבר ניסים וניסי ניסים, שמי שילמד את, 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 את סיפור חייו יבין במה מדובר, בקדוש עליון. אז האור החיים הקדוש סבור שהארץ שטוחה. אם כן, לא, אין בין דורנו שיבוא ויסביר יותר טוב את הזוהר, אין מישהו שיותר מהאור החיים הקדוש. לא נראה לי שיש בדורנו מישהו שמעלתו גדולה מהאור החיים הקדוש שיכול לבוא ולומר, תשמע, האור החיים הקדוש לא הבין את הזוהר. רבן איש חי לא ראה נכון להביא משם ראיה, אבל יש משם ראיה. לא קשור. איכן אנחנו רואים שהאור חיים הקדוש סבור שהעולם שטחי, שהוא סבור שהמודל הוא מודל גיאוצנטרי. אני אומר את הדברים גם אם מישהו חושב שזה פיתה, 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 וזה לא חשוב. זה לא משנה אם זה חשוב או לא. לא ניתן לטעון כפירה כלפי אנשים שסבורים שהארץ שטוחה, ולא ניתן לבוא ולומר, בהכרח, מי שסבור שהארץ שטוחה, כופר בחוכמת הקבלה. זה דבר שאסור לומר, ולכן היה בית דין אצל הרב אורי סופר, ואחרי חקירה ודרישה נמצא שאין בדבר כפירה. ואפילו מצאנו תנאים בדברי הגמרא במסכת פסחים דף צדיק ד' ובמסכת בבא בתרא, דף כ"ה שרבי אליעזר ורבי יהושע במחלוקתם, או רבי יהודה ורבנן, שסבורים שיוצאים מנקודת הנחה שהארץ שטוחה. כל פנים, האור החיים הקדוש כותב שהשמיים הם כדוריים, לא הארץ. והוא כותב כך, והגימל, להיות שהשמיים כדוריים והם משופעים, כי אין לנו לומר שמשונת רקיע זו מכל השמיים. אז השמיים הם כדוריים. ופה אנשים התבלבלו. הם לא מבדילים בין הארץ לשמיים, הרקיעים הם כדוריים. והיה אז פירוש תיקן סדר עריכתו כסדר תיקוני שמיים, שהשמיים הם כקערה הפוכה, שימו לב, כקערה הפוכה, שפניה לצד מטה, ואחוריה למעלה, לטעמים ידועים לבורא. אומר האור חיים הקדוש, אני לא יודע למה. יש טעם לבורא עולם, למה הוא עשה את השמיים כמו קערה הפוכה, שאחוריה כלפי מעלה, ופניה כלפי מטה. זה מתאים למודל הכדורי? לא. זה מתאים כקערה הפוכה שלצד מטה, שאחוריה למעלה, לטעמים ידועים לבורא עולם. אומר האור חיים הקדוש, ולדברי רבותינו שאמרו, פירוש שמיים, כן? מה זה שמיים? שא את המים, תרים את המים.
שמה עם מכוון הכתוב על זה הדרך, ויקרא השם לרקיע, ויאמר לו, שא מים, כדי שיהיה אוויר באמצע, למקום הנבראים, כדי שיהיו הנבראים בין שמיים לארץ. וזולת זה, אין מקום ליושבי תבל, עד שקרא לרקיע שיישא את המים שהיו מונחים עליו. ואמר למים התחתונים, שיקבו למקום אחד ביום השלישי, ונראית היבשה. בזה הנה מקום ליושבי תבל. מה אומר האור החיים הקדוש? הוא אומר ככה, יש יבשה. על היבשה יש מים. אומר, גם יש מים מתחת ליבשה. מהתאום וכולי, אבל יש יבשה, ומעלה יש מים. באמצע המים שמעל הארץ, נוצרה שכבה שנקראת רקיע. והקדוש ברוך הוא אומר לרקיע, שיבדיל בין המים שנמצאים על הארץ, לבין המים שנמצאים מעל שכבת הרקיע שנמצאת באמצע, ושהרקיע יעלה למעלה ויפריד בין המים העליונים למים התחתונים. ויבצר אוויר באמצע, כי הרקיע נושא את המים, שא המים. כן? אוויר למקום הנבראים כדי שיהיו נבראים בין שמיים לארץ. וזולת זה אין מקום ליושבי תבל. עד שקרא לרקיע שיישא המים שהם מונחים עליו. ואמר למים התחתונים שיקבו, והמים התחתונים שנמצאים על הארץ, מה איתם? הרי הם מכסים מה שלא הרים אותם הרקיע, נשארו על גבי הקרקע, שיקבו ביום השלישי לאוקיינוסים, ואז נראה את היבשה. אור החיים הקדוש. ועוד אומר האור החיים הקדוש, כן, אומר ככה, וכפי זה מדברי השם במאמר הזה, שיקבו המים למקום אחד, כן? אנו יודעים כי היבשה הייתה שטוחה, תוך המים, לרוחב העולם. לעולם יש רוחב, אם העולם הוא כדור אין לו רוחב. ומה זה שהיבשה שטוחה בתוך המים, לרוחב העולם? והמים למעלה ומים למטה לה, לארץ. כי יש מי תאום ויש מים על הארץ. ואותם המים שלמעלה ליבשה, חילקם הרקיע ונסח את סיים בכנפיו. כי אמרו, יהי רקיע בתוך. מה זה יהי רקיע בתוך? הכוונה היא בתוך המים שמעל היבשה. בתוך, סתם בתוך, זה באמצע משמע. וחצי הנשאר היה מכסה אל היבשת. ולאותם המים אמר השם, שנשארו ביבשת, אמר השם, יקבו על מקום אחד, שהוא מהאוקיינוס ותראה היבשת במקום שהייתה בו בעת בריאתה. כי שם קנתה מקומה, אלא שהייתה מחוסה וגזר עליה שתראה. האם זה מקום יחיד של האור החיים הקדוש? אז אולי הוא מקום יחיד, אז אולי הוא שינה דעתו? לא, האור החיים הקדוש כותב בצורה חד משמעית, הוא כותב ככה. והנכון בעיניי, הוא כמו שפירשתי, שהארץ הייתה תוך המים שטוחה, ומים למעלה ומים למטה ממנה. ועל המים שלמעלה לארץ, גזר הגוזר שהרקיע יתמצע בתוכם, באמצע, באמצע המים שמעל הארץ, ויישא בכנפיו את המים העליונים, את החלק, והחלק שנשאר מתחת לרקיע, שזה נמצא על הארץ, לא יישאר תחת כל הרקיע בהשוואה, אלא יקבו למקום אחד כדי שתראה היבשת. והוא אומרו, יקבו המים מתחת השמיים על מקום אחד, ובזה תראה היבשה כפשוטה. או כפשטה. למעשה אנחנו רואים חד משמעית שבעיני האור החיים הקדוש שהמקובל אלוקי סבר שהמודל הגיאוצנטרי הוא מודל לא נכון ולא המודל ההיליוצנטרי. ועוד, כיוון שאומר האור החיים הקדוש ויקרא אלוהים ליבשה ארץ, למה הוא קרא לה ארץ? זאת אומרת ככה אפשר להסביר מה זה קרא לה בשני אופנים. מוזכרת פסוק הראשון בבראשית, ואומרו תיבת ויקרא, תתפרש בבית אופנים. מה זה ויקרא? או לשון קריאה, שם, שהוא קרא לה בשם, או לשון צעקה, שהוא צעק עליה, לבל תתפשט. עוד כאומרם זל במסכת חגיגה דף י"ב עמוד א', שאמר לעולמו די, שפשוט הארץ מתפשטת, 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 ואומר לה די, תפסיקי להתפשט. מכיוון ששמעה הארץ ולא נתפשטה יותר, עוד אז הוא קרא לה ארץ. מה זה ארץ?
כאמרם ז"ל בבראשית רבה, פרק ה', שעל שם שהתרצתה הארץ להפסיק את ההתפשטות שלה, אז היא נקראת ארץ. אם כן, אנחנו רואים שאור החיים הקדוש, שהוא מקובל אלוקי, סבור שהארץ, שהמודל הגיאוצנטרי הוא המודל הנכון, ושהארץ שטוחה, ושהשמיים הריקים כדוריים, בדיוק מה שאנחנו אומרים. אם כן, אין צורך להגיע למסקנות של חן שאולוב ולומר שמי שמאמין בעולם שטוח, מן הסתם גם כופר בחוכמת הקבלה. דבר זה חייב להתבהר. אני אומר עוד פעם, אני מוחה במי שכופר בחוכמת הקבלה, או במי שטוען שחלקים מהזוהר אינם אמיתיים, או הוצאו מקשרם או כל דבר אחר. כל ספר הזוהר הוא קודש קודשים, וגם אם אנחנו לא מבינים משהו, או לא מובן למישהו משהו, שיתלה את זה בעצמו, ולא בשינויים בספר הזוהר, כי אנחנו לא חוקרים באוניברסיטה, אנחנו אנשי אמונה. בנוסף, שאלה נוספת שאני נשאל. אז אנחנו אמרנו שהאמונה בארץ השטוחה לא סתרת את חוכמת הקבלה בהכרח, כפי שראינו בבן איש חי, כפי שראינו באור החיים הקדוש, אבל יש עוד משהו. אנשים, אחרי שראינו שהבן איש חי לא הביא ראיה מויקרא י', וראינו שאור החיים הקדוש, שהוא מקובל אלוקי, סובר במודל הגיאוצנטרי ולא במודל ההיליוצנטרי, ולא הביא מויקרא י' ראיה, בואו ניגש לויקרא י'. וויקרא י', בדף י', כן, כתוב שם בספרה דרב אמנונה סבא פריש יתיר. בספרו של רב אמנונה סבא מפורש יותר. יותר על מה? על מה שנאמר לפני כן. ומה אומר רב אמנונה סבא? ספר דרב אמנונה סבא פריש יתיר, דהי ישובה מתגלגלה בעיגולה ככדורה, אילן לעילה ואילן לתתה, וכל עינון בריין שעניין בחוזי וכפום אווירה דכל אתר ואתר, והתאתר בישובה דכולי יממה וכולי. זאת אומרת, מי שכבר מגיע עם המשקפיים של אנשי המדע בדורנו ומסתכל על ספר הזוהר, כן, ומנסה לפרש אותו, יפרש אותו בהכרח, כן, או יפרש בהכרח את דברי רב אמנונה סבא, על מה שמובן אצלו בקונטקסט, בהקשר. ולא בהקשר שספר הזוהר שיפרש את ספר הזוהר בעצמו. כי כדי לפרש קטע בספר הזוהר, צריך להסתכל איך ספר הזוהר מפרש אותו, ולא איך אנחנו מפרשים אותו. וכדי לעשות את זה צריך לא להוציא מההקשר את ויקרא י', אלא להסתכל ויקרא ח' וויקרא ט', ואז להגיע לויקרא י' כדי להבין באמת מה כתוב שם. ורוב האנשים, לא, הם מסתכלים ישר בספרה דרב אמנונה סבא פריש יתיר, דהי ישובה, ומתחילים להסביר לפי ההבנה המדעית של ימינו. והדבר טעות. ובואו נסביר גם למה. דבר ראשון, למי שסבור שכך צריך לפרש את זה ובאמת מודל, על המודל ההיליוצנטרי, דברי רב אמנונה סבא, אני אומר לו שיען טיפה ירד למטה למתוק מדבש ויראה שהמתוק מדבש מפורש כותב שדברי רב אמנונה סבא חלוקים על דברי רבי שמעון בר יוחאי וחכמי הדרום, שזו אינה דעתם. אז זו דעת רשב"י? לא. זו דעת חכמי הדרום? לא. רבים סבורים כך? לא. אם אתה תסביר שדברי רב אמנונה סבא הם המודל ההיליוצנטרי, אתה תראה שבעצם המתוק מדבש, רבי דניאל פריש, קדוש עליון, שמביא על פי כל מפרשי הזוהר, שבעצם דעת רב אמנונה סבא חלוק על דעת חכמי הדרום וחלוק על דעת רבי שמעון בר יוחאי, וזאת איננה דעתו של רבי שמעון בר יוחאי. אלא מה? שבאמת, אנחנו גם בכלל לא חייבים להסביר את זה. ואז נשאלת השאלה, מה דעתם של חכמי הדרום ורבי שמעון בר יוחאי? אז צריך ללכת לדפים שקודם. לדפים שקודם לא מסופר על ארץ כדורית. מסופר על משהו אחר לגמרי. מסופר שישנם שבע ארצות, אחת מתחת לשנייה. ושם מונה, ושבעה ריקים. ורבי שמעון בר יוחאי מונה שם בדיוק איזה יצורים נמצאים בכל רקיע. כמה כנפיים יש למלאכים, כמה פנים יש למלאכים, בכל רקיע ורקיע, ואיזה יצורים נמצאים למטה, ומה תוארם. ואם כן, כשהוא מדבר על ישובה, כן, בעמוד ח' וט', הוא מדבר על הישובה
כל הקומפלקס של כל שבעת הרקים ושבעת הארצות יחד. ולכן כשבא רב הנונא סבא ומדבר על הישובה, באותו הקשר, המילה ישובה לא מתייחסת לכדור הארץ, היא מתייחסת לכלל העולם עם שבעת הרקים ושבעת הארצות. זה משמעות המילה ישובה. ממילא הישובה מתגלגלה בעיגולה ככדורה, הכוונה היא לכל העולם, לא לארצות, ובארצות בתוך העולם הן שטוחות. בנוסף לזה, למעשה אנחנו רואים שגם דעת רב הנונא סבא היא גם כן כדעת רבי שמעון בר יוחאי, כי זה לא לשון של מחלוקת. בספר דרב הנונא סבא פריש יתיר, מפורש יותר, מה יותר? אז זה לא סותר. אז למרות שבאמת הרב דניאל פריש כותב במתוק לבב שיש לכאורה סתירה, אפשר גם לפרש ועדיף לפרש שאין סתירה. ואם אין סתירה, איך ייתכן שאין סתירה? אלא מה, בא רב הנונא סבא, מפרש יותר על מה שנאמר קודם. מה נאמר קודם? על הארצות השטוחות שהן אחת מתחת לשנייה, ועל הרקיעים שהם כדורים ששם מודגש הכדוריות, ושהעולם כעולם, הישובה כישובה, הוא כדורי. ובא רב הנונא סבא לפרש יותר, הכוונה היא ולומר עוד פרט נוסף על המודל הזה של שבעה רקיעים ושבעה ארצות שטוחות. שכאשר בארצות למעלה יש שמש, למטה לא בהכרח יש שמש. וכאשר, והאנשים ביצורים שנמצאים בארצות למטה, שונים בחזותם ובמראהם לפי האקלים ולפי האוויר של כל מקום ומקום. ובא רב הנונא סבא לפרש יותר על המודל של חכמי הדרום ושל רבי שמעון בר יוחאי. אם כן יוצא ש אפשר לפרש ונכון לפרש והדרך הנכונה לפרש ועדיף לפרש שאין מחלוקת, ושבאמת דברי רב הנונא סבא פריש יתיר, מפורש יותר, הוא בא לפרש ולפרט יותר על המודל של רבי שמעון בר יוחאי וחכמי הדרום קודם. ואם כן אנחנו רואים שבכלל לא ניתן להביא ראיה מדברי קבלה נגד המודל השטוח, ארץ השטוחה, המודל הגיאוצנטרי. אנחנו רואים גאוני עולם והאור החיים הקדוש, ובכלל הבן איש חי שמפורש אומר לנו שאין קבלה בדבר מדורי דורות, ולכן הוא לא מכריע בדבר, ואם יבואו ראיות אחרות אז משנים דעתם לפי המציאות, כי ודעתו נוטה באותה שעה לארץ כדורית, אבל כל פנים הוא לא מביא ראיה מהזוהר לכך. הוא לא ראה לנכון לבוא ולומר מי שסבור שארץ שטוחה הוא כופר. אז אם כן, לא צריך להגיע למסקנות של כפירה בחומת הקבלה בספר הזוהר בגלל שאנחנו סבורים שהארץ שטוחה. זה לא נכון. אפשר, יותר מזה, גם אנחנו רואים שגם חלק מחכמי התלמוד סבורים כך. כן, רבי יהודה וחכמים במסכת פסחים דף צדיק ד', וכן גם במסכת בבא בתרא. אנחנו רואים רבי יהודה ורבי יהושע שנקודת המוצא שלהם זה שהארץ שטוחה. אז כך, אם זה היה כפירה, לא משנה, אפשר לומר כן, אבל אנחנו לא רואים שיש אור, שהמודל הזה הוא מודל נכון, מה שאמרו חכמים, כיוון שאז היה צריך להיות חושך בכל העולם, זה לא משנה. אם זה היה כפירה, הם לא היו אומרים כזה דבר. היות שזה לא כפירה, ניתן לומר כזה דבר. ולכן, אלה ראיות שאין, גם מהתלמוד, יש לנו ראיה ש אדם שסובר שהארץ שטוחה, אין בכך דברי כפירה, אחרת זאת לא הייתה נקודת המוצא של רבנן ושל רבי יהודה בפסחים, מסכת פסחים צדיק ד', וגם לא ראיה, גם לא רבי יהודה ורבי אליעזר במחלוקתם על מהלך השמש ממערב השמש למזרח השמש, שיצאו בנקודת ההנחה שהארץ שטוחה. אז בין אם אנחנו מקבלים את המודל שלהם, בין אם לא, מכיוון שבמציאות הארץ, לפי המודל שהם מתארים, היה צריך להיות חושך על פני כל הארץ, לא משנה, אבל לא ניתן לומר שאדם שסובר שהארץ שטוחה, זה דברי כפירה. היום יש לנו הסבר למה באמת, למרות שהארץ שטוחה, אין חושך בכל הארץ. כמו שאנחנו גם טוענים שהשמש היא מאור יותר קטן ממה שטוענים, והיא מאור מקומי שמאירה רק את החלק היחסי. שאלה נוספת שנשאלתי, ואנשים פשוט מגיעים אליי לעמדה, אני פשוט מאבטח, שואלים אותי, רגע, שמענו, ואני באמת אין לי שום דבר אישי נגד אף אחד, אני פשוט סבור
הרב חן שאולוב פשוט טעה בכך, והוא טועה ומטעה, אבל מה לעשות? דברי תורה, ואנחנו צריכים לברר אותם, ופה מדובר בלימוד, ומדובר בממש דברים שהם נוגעים לעצם היהדות, ודברי כפירה בכל מורשת, בכל היהדות מבחינתם, בכל הפנימיות של תורה שבעל פה, שנשמע תורה שבעל פה, שאנחנו טוענים עליה שדווקא ממנה תבוא הגאולה. ראיתי שאנשים טענו בפניי, שהרב חן שאול טוען שכל הצרות שיש בדורנו, תולה אותם דווקא בכביכול נביא הבעל ובחוכמת הקבלה וכו'. ואני טוען שזה לא נכון, אלא דווקא משם תבוא הגאולה לעם ישראל, ובאי ספרי יפקון מגלותה ברחמים, והדברים הם הפוכים לחלוטין. דווקא בגלל כפירה, ודווקא בגלל הסטייה מדברי חזל, ודווקא על ידי תשובה, ובגלל שעם ישראל צריך לחזור בתשובה, בגלל זה באות צורות לעם ישראל. אז איפכא מסתברא. אחת מהשאלות ששואל חן שאולו ושאלו אותי, נעצר מישהו ממש עם הרכב שלו ליד העמדה שלי באפרת דרום, ושאל אותי, האם המערכו והאריזל שכתבו בספר עץ חיים לציבור הרחב ותיארו את המרכבה וצורתה ואת ענייניה, לא עברו על דברי הגמרא במסכת חגיגה? כי הרי המשנה אומרת, במשנה כתוב, אין דורשים בעריות בשלושה, ולא במעשה בראשית בשניים, ולא במרכבה אפילו ביחיד, אלא אם כן היה חכם ומבין מדעתו. אז אם כן, איך פתאום האריזל כתב את מעשה מרכבה בעולם האצילות? איך בכלל הוא מפרט גם כן את המעשה מרכבה בכל העולמות? אז קודם כל, והרי בספר של בן סירא כתוב, במופלא ממך אל תדרוש, במחוסה ממך אל תחקור, ובמה שפורשת התבונן, ואין לך עסק בנסתרות. אז קודם כל צריך להבין מה אסור ומה מותר. והנה בואו נסתכל, יש לנו את הנביא זכריה והנביא ישעיה והנביא יחזקאל, ושלושתם כתובים בתנ״ך, ושלושתם כותבים את מעשה מרכבה. הנביא זכריה פרש מעשה מרכבה בעולם העשייה. הנביא יחזקאל פרש את מעשה מרכבה בעולם היצירה. הנביא ישעיה פרש את מעשה מרכבה בעולם הבריאה. ואם כן, איך הם כתבו? הרי מה, וכי המשנה התכוונה שאסור לכתוב, הרי הנביאים כתבו. אם תאמר, להם מותר, אבל לנו עשו, הרי הרמב״ם בעצמו, בהלכות יסודי התורה, כתב, ובפירוש ובעריכות, מעשה מרכבה, לפי הבנתו וסברתו, בדרכו הפילוסופית. אם כן, איך הוא כתב כזה דבר? הרי אסור לכתוב, הרי זה נוגד את דברי המשנה. אז הטענה של המגוננים היא של חן שאולובי, שהוא כותב רק בראשי פרקים. אבל גם ראשי פרקים לא נותנים אלא לאחד חכם שמבין מדעתו. לא נותנים ראשי פרקים, ולא לציבור הרחב. אם כן, אפילו לפי דברי הרמב״ם מותר לכתוב. אז זה לא האיסור. אז מה זה אין דורשים? אין דורשים, צריך להבין מה זה מעשה בראשית, מה זה מעשה מרכבה. מכיוון שאנשים שלא מבינים מה זה מעשה בראשית, מה זה מעשה מרכבה, אז לכן הם פשוט באים לטעון כנגד האריזל וכנגד חכמי הקבלה שכתבו בעניין. בואו נסביר מה זה בכלל מעשה, מה זה מעשה בראשית, מה זה מעשה מרכבה. הדבר ראשון, לפני שנסביר מה זה מעשה בראשית, הם דורשים במעשה, דרישה במעשה. זה קשור לאיזשהו מעשה. זה קשור לאיזושהי דרישה. נסביר את הדברים יותר, אבל בואו, דבר. דבר ראשון, בכל עולם, יש עולם, העולם שלנו, העולם הגשמי, עולם העשייה, שבעולם העשייה, יש מרכבה. מהי המרכבה שיש בעולם העשייה, שבעולם העשייה, בעולמנו, שלנו? בית המקדש. בית המקדש, עליו רוכב הקדוש ברוך הוא. מרכבה. המשכן, עליו רוכב הקדוש ברוך הוא. כשיש משכן, כשיש מקדש,
אז זה המרכבה. סתם בואו ניקח את המושג ונפשט אותו, להבדיל אלף אלפי הבדלות. פרעו רוכב על מרכבתו. אז הוא רוכב על המרכבה. מרכבה היא כלי שעליה רוכב הרוכב. הקדוש ברוך הוא, זה ההיכל שלו, המקדש הוא ההיכל שלו, עליו הוא רוכב. המשכן הוא ההיכל שלו, עליו הוא רוכב, ומשם הוא מאיר לעולם כולו. בעולם העשייה של עולם העשייה. בעולם העשייה הרוחני יש את העשר ספירות שהן בעצם המרכבה שדרכה האלוקות פועלת בעולם, משגיחה על עולם העשייה. וכן בעולם היצירה, וכן בעולם הבריאה, וכן בעולם האצילות. העשר ספירות הן בעצם המרכבה שבכל עולם ועולם, ודרכם יש את ההשגחה העליונה שהקדוש ברוך הוא משגיח על אותו עולם ומנהל אותו. והרי אריזל מדבר בו, מדבר בדברים. אז קודם כל אין בעיה לדבר בדברים. הבעיה היא אחרת, לדרוש במעשה במרכבה. לדרוש במעשה מרכבה, כדי שנוכל להבין, ניקח דווקא את הדוגמה שהשתמש בה חן שאולוב, והנה כתבתי את זה, לדרוש מעשה. מה זה לדרוש במעשה מרכבה? רגע, כתבתי לי את הדברים כדי שהדברים יהיו מסודרים יותר, בוא נראה. חן שאולוב הביא את המעשה של ברבן יוחנן בן זכאי, שהיה רוכב על חמור, והיה מחמר בדרך, ורבי אלעזר בן ערך מחמר אחריו. אמר לו רבי, זה מופיע בגמרא מסכת חגיגה, אמר לו רבי, רבי, שני לי פרק אחד במעשה מרכבה. אמר לו, לא כך שניתי לכם, ולא במרכבה ביחיד, אלא אם כן היה חכם ומבין מדעתו. אמר לרבי, אומר רבי אלעזר לרבי יוחנן, רבי, תרשני לומר לפניך דבר אחד שלימדתני. אמר לאמור, מיד ירד רבי יוחנן בן זכאי מעל החמור, ונתעטף וישב על אבן אחת, תחת הזית. אמר לו, רבי, מפני מה ירדת מעל החמור? אמר, אפשר אתה דורש במעשה מרכבה ושכינה עמנו, ומלאכי השרת מלווים אותנו, ואני על החמור? מיד פתח רבי אלעזר בן ערך במעשה מרכבה ודרש, שימו לב, וירדה אש מן השמיים, וסיבבה כל האילנות שבשדה, ופתחו כולן ואמרו שירה, וכולי. ונענה מלאך השם מן האש, ואמר הן הן מעשה מרכבה. כשדורשים במעשה מרכבה, כל אחד לפי המדרגה שלו, כי יש מרכבה בכל עולם ועולם, לפי מדרגה של אותו אדם, הוא ממשיך, הוא דורש מהמרכבה, הוא מפעיל את המרכבה וממשיך לתוך אוויר העולם, על לב, להיות מרכבה בעצמו. ואז אש יורדת ומסבבת אותה מן השמיים, ומלאך השם יורד ומתגלה, ואומר, הן הן מעשה בראשית, הן מעשה מרכבה, ומלאכי השרת יורדים לשמוע את מעשה מרכבה. לא, את זה האריזה לא לימד בספרים, כיצד עושים את זה, כיצד עושים את המעשה הזה, את זה הוא לא לימד. יש עוד משהו, צופה מרכבה. מה זה צופה מרכבה? צופה מרכבה זה אנשים שעושים עליית נשמה, ועולים לעולם העשייה הרוחני, או עולם היצירה, או עולם הבריאה, כל אחד מדרגתו, עולם האצילות, ולמעשה הם צריכים לעבור ביחלות, ישיבה יחלות בכל עולם, והם צריכים לדעת את המפתחות, ומשאלים שאלות על ידי המלאכים שנמצאים בפתחים, והם צריכים לדעת לענות עד שהם מגיעים לסוד החשמל, ושם הם נבחנים, אם הם יוצאים החוצה או נכנסים פנימה, ואם הם נכנסים פנימה אחרי שהם עברו את מבחן בסוד החשמל, אז הם צופים בכבודו של מלך וצופי מרכבה. אז יש שני דברים. א', המשכה. על ידי, כמו שאנחנו נראה של קבלה מעשית, השפיץ של הקבלה המעשית זה דרישה במעשה מרכבה. זה לדרוש להמשיך במעשה את השכינה הקדושה עליהם, כדי שהם יהיו בעצמם מרכבה לשכינה בפועל בעולם הזה. יש אפשרות אחרת, שהם יעלו בעליית נשמה ויהיו צופי מרכבה, וידעו להיכנס ביחלות ולעבור אחרי שהם עוברים את מדורי הקליפות, והם עוברים אותם כי הם ראויים וצדיקים וזכים, הם אחר כך עוברים לעולמות הקדושה, והם נכנסים ביחלות שבכל עולם ועולם שיש שבעה יחלות, ויודעים את המפתחות ויודעים מה לומר ויודעים לענות על השאלות. אבל מה זה חכם ומבין מדעתו? איך אפשר שחכם יבין מדעתו? אלא אם כן הוא למד,
למד את צורת המרכבה, למד את איך המרכבה נראית, למד את תורה, למד את תורת הקבלה, למד את הפנימיות. זה לימוד. כשאנחנו לומדים, אנחנו לא מורידים אש. אנחנו לא מורידים הלכה השרת. הרי זה לא לימד איך לעשות את הדברים בקבלה מעשית, ובשפיט של הקבלה מעשית, שזה בעצם דרישה במעשה. ולכן, ולכן אנחנו יכולים גם לראות עוד דוגמה לזה, ובואו נראה את הדוגמה השנייה. פתח רבי יהושע ודרש, במעשה מרכבה, ואותו היום תקופת תמוז היה, ונקשרו השמיים באבים, ונראה כמין קשת בענן, והיו מלאכי השרת מתקבצים ובאים לשמוע כבני אדם שמתקבצים ובאים לראות בשחוק חתן וקלה. אז מה זה לדרוש? זה משנה סדרי בראשית, זה פשוט מאוד, זה משהו אחר. זה הפעלה של המרכבה, זה המשכה של השכינה, זה הורדה של השכינה לעולם שלנו. זה להכניס אותה לאוויר העולם שלנו, מאוויר, או מאוויר גן עדן, או מהמרכבה העליונה שבכל עולם ועולם. לכן בזוהר הרבה פעמים הם היו מהלכים בשדה, המלך בשדה, ממשיכים אוויר גן עדן לתוכם כדי שיתגלו להם כל מיני רזים וסודות. ולכן הם היו תמיד מחמרים, והיה מחמר אחריהם, ותמיד הם התגלה איזה נשמה מעולם האמת כדי לגלות להם סודות ורזים. אז קודם כל, זה לא נכתב את כתבי אריזל, ולא נכתב בשום מקום, זה סודות ודרישה במעשה מרכבה, ולכן לא ניתן להאשים, כמו שמאשים חן שאולוב, את האריזל, עם כל הכבוד, הדברים, טעות חמורה. יותר מזה, אז מה זה מעשה בראשית אם כן? גם מעשה בראשית, בואו נסתכל לרגע, רק כדי שנוכל להבין, כתבתי לעצמי, רק שאני אזכור את הדברים. קודם כל, צריך לזכור, שבחקירה, בדרך חכמי הפילוסופים, לא ניתן להסביר מעשה בראשית מעשה מרכבה. כי כל החקירה בדרכי השכל והסברה, ובדרכי הפילוסופיה, קודם כל, חוכמה בגויים תאמין, אבל אמונה בגויים אל תאמין. מעשה בראשית מעשה מרכבה הם סתרי תורה, זה אמונה, זה לא חוכמה. ולא ניתן לומר שלא אריסטו ולא חכמי יוון ולא חכמי ישמעאלים ולא חכמי האדומים ידעו מעשה בראשית מעשה מרכבה, בוודאי לא יותר מחכמי ישראל שבוודאי שקיבלו מדורי דורות. כי זה דבר שנעשה באמונה, כי זה סתרי תורה, ולהם אין תורה, הם לא קיבלו תורה בסיני. אבל החכם הפילוסוף, רב חסדאי בספרו אור השם, כן החכם הפילוסוף בעל ספר תהילה לדוד, חלק ג' פרק א', כן החכם הפילוסוף בעל ספר נווה שלום, הם היו חכמי ישראל. וידעו פילוסופיה ויוחמי, זה היה מין אופנה כזאת של דור שלם שלמד את החוכמות הגויים, חוכמה בגויים תאמין, אבל אמונה בגויים אל תאמין, והם ידעו יפה מאוד לומר, כולם כתבו, אי אפשר לומר שחוכמת הטבע וחוכמת האלוהות של אריסטו, שהיה מכוון, שזה מכוון לחז"ל, במעשה בראשית ומעשה מרכבה. הפוקוס הוא על מעשה, כמו שסובר הרמב״ם. הם הוכיחו כן מתוך מאמרי חז"ל, והם הביאו ראיה מאיפה? ובואו נסתכל על הראיה כדי שנבין מה זה מעשה בראשית. ראיה כי חכם טבעי מחכמי האומות לא עלה למדרגת בריאה מחודשת בסידורי הטבעי, והוא לא ברא כמו רבה שברא עגלה בספר היצירה, ולא כמו רבי זרע שברא גברה, איש, על ידי דרישה במעשה בראשית בספר היצירה. דרישה במעשה זה משהו אחר, זה פעולות. פעולות שנעשות בפועל, בשטח. בריאת גברה, כמו רבי זרע. או בריאה מחודשת בסדרה תאו, כמו שברא רבה, עגלה. כמו המהר"ל מפראג שברא גולם. זה דרישה במעשה בראשית. הדרישה זה לדרוש מהעולמות העליונים, לדרוש לבצע בריאה. כך, כן, דרישה במעשה. וזאת קבלה מעשית, זה השפיט של הקבלה המעשית. מותר לנו? לנו, אנחנו קטנים מאוד, אנחנו אין לנו מושגים, וזה לא נכתב בשום מקום, ואי אפשר להאשים את האריזל, ובוודאי לא חכמי הקבלה, שלא דיברו בזה בעניין, והשאירו את סודות מעשה בראשית, מעשה מרכבה, את הדרישה במעשה, שאסור לפי המשנה. אבל ללמוד את זה? בוודאי ללמוד. והנה הביא, הרב מלובביץ' ראה דווקא מדברי הרמב״ם, שכתב את מעשה מרכבה בספר יסודות התורה, אומר, הנה הרמב״ם כתב, אתם רואים שמותר.
פסק הרמב״ם, שהרמב״ם היה פוסק, זה תחומו, תחומו הלכה, הלכה ולא קבלה, כי הוא טוען בעצמו שהוא לא קיבל בפרק ג' במורה. אם כן, אנחנו מבינים מה זה מעשה, בראשית מה זה מעשה מרכבה, מה זה דרישה במעשה, ולמה זה לא נכתב בספרי הקבלה, וזה סוד שנשאר לחכם שיבין מדעתו. איך הוא יבין מדעתו? אם הוא למד. הוא צריך ללמוד את צורת המרכבה, ללמוד את העניינים הללו, מותר ללמוד אותם, וזה מה שנכתב בכתבי האריז"ל, בעץ חיים ובעוד צורות חיים, אבל דרישה במעשה? זה כבר משהו אחר, זה יציאה לפעולה. זה לא מה ש... אף אחד לא גילה את הסודות הללו. זה רק חכם שהבין מדעתו, אחרי שהוא למד את המרכבה וצורת הדברים, הוא יכול היה להשקיש ולהבין דבר מתוך דבר, איך בדיוק אפשר להגיע לדרישת המעשה. אז תשובה לחן שאולו, ואני מקווה שבאמת יחזור בו, כי באמת אין לי שום דבר... אישי נגד האיש, יש לי דבר, טענה נגד חס וחלילה, נגד שום אדם בישראל, יש לי רק טענה נגד הכפירה שהוא מציג בפני הציבור, שלדעתי אסור לו לאומרם ואסור לשומעם. והוא צריך לשבת וללמוד את הדברים. עכשיו עוד נקודה. עוד שאלה ששאלו אותי, ובוא נעבור לשאלה הבאה. אז אנחנו רואים מה זה מעשה מרכבה, מבינים מה זה מעשה מרכבה, מבינים מה האיסור שמופיע במשנה, מופיע למה האריז"ל לא חטא בזה. עוד משהו, הרי הרמב״ם וגם רבנו בחיי בן פקודה, הם דרכו באותה דרך. כן, והם לא מזכירים את חוכמת הקבלה, כאילו מבחינתם צריך לדעת דבר אחד. שניהם היו קדושי עליון, הרמב״ם גאון בהלכה, זה תחומו. היה רופא, וגון עולם בנושא ההלכה, ואנחנו פוסקים כמותו, בשולחן ערוך, 80% בשולחן ערוך כמו הרמב״ם. הוא היה אמר, דאתרא דארעא דארץ ישראל, אבל לא בנושא קבלה. כי כל גדולי ישראל, שאם צריך למנות, כשהוא טוען שהוא לא קיבל, הוא לא יכול לבוא ולסתור אנשים שאומרים, כן קיבלנו. והרשימה מאוד מאוד ארוכה. ורק כדי שנוכל לראות את הרשימה, של הרבנים שמעידים שהם קיבלו, אני אקריא לכם, רגע, אני לא רוצה את זה כאן כרגע, אבל אני אגיד את זה בעל פה, כפי שכתבתי את זה, אוקיי, אז גם הריטב"א, וגם הרשב"א, וגם הרמב"ן, וגם הרוקח, והר"ן הגדיל לעשות שכתב, וכתב המורה, וחבל, והלוואי שלא כתב, וגם התוספות, בעלי התוספות, וגם רש"י, כולם, כן, הראב"ד, כולם כתבו שהם קיבלו. לא יכול לבוא אדם שאומר לא קיבלתי, להגיד אין לכלל ישראל. ואני אסבור סברה בדברים שהם נסתרות התורה. ואני אקח מחכמי הפילוסופיה שהם בכלל לא קיבלו תורה, ואני אסביר את סתרי התורה שכתוב בגמרא במסכת חגיגה. יש סתרי תורה, הגמרא אומרת שסתרי תורה. סתרי תורה זה סתרי תורה למי שקיבל תורה, לא לאריסטו שלא קיבל תורה, ולא לחכמי הפילוסופיה או חכמי הישמעאלים או חכמי הנוצרים שלא קיבלו תורה, או חכמי היוונים שלא קיבלו תורה. ובדרך הפילוסופיה לא ניתן להסביר, בדרך החוכמה לא ניתן להסביר סתרי תורה, כי הם קשורים באמונה ובקבלה. עם קבלה נקבל מדורי דורות, ומעידים על זה כל חכמי הראשונים, ויותר מזה גם הגאונים בעצמם. אם זה רב פלטוי גאון ורב אחי גאון ורשימה של גאונים שיצאו נגד חוכמת הפילוסופיה, לומר שלא ניתן להסביר את חז"ל על פי חוכמת הטבע ועל פי הרציונל וההיגיון. זה לא, מכיוון שקבלה מקבלים, קבלה לא ממציאים ולא הוגים לפי הסברה. אז הרמב״ם היה גאון בהלכה, ורבנו בחיי בכלל היה... הקים תנועת המוסר, הרבה לפני רבי ישראל סלנט, עוד לפני 800 שנה, וכמובן היה בעל המוסר, אבל בואו נזכור ששניהם היו פילוסופים. ולמעשה, אפילו אם מסתכלים על רבנו בחיי אבן פקודה, הכתבים שלו נכתבו בערבית, וכל הסגנון הערבי שלו, כן? כל הסגנון הערבי שלו, זה לפי הקונספציות ומושגים מובהקים מהקוריאן. שרק חכמי האסלאם השתמשו בהם.
כמובן שאני לא בגלל זה חס וחלילה הוא פסול, אבל אנחנו רואים את ההשפעה של קטה מועטזילה, שהיא הקטה הרציונליסטית שהייתה במאה העשירית של הפילוסופים של האסלאם, שהם הלכו ודרכו בדרך הזה. לא משנה שהמוסלמים אחר כך שחטו את כולם, כן? הם קטה מועטזילה, אבל רבנו בחיי, וכן הרמב״ם, שחיו בארצות ערב ונטו לשמוע את חכמי האסלאם, הושפעו מחכמות הפילוסופיה, וכפי שהם כותבים בעצמם, הם הושפעו מחכמי האסלאם והפילוסופיה של יוון, ומקטה מועטזילה באסלאם. אז אין ספק שהם הגיעו להשגות אמיתיות בתחומם, בתחום המוסר ובתחום ההלכה, אבל אנחנו לא ניקח את חוכמת הקבלה שלא ניתן ברציונל ובשכל ובפילוסופיה להגיע אליה, אל סודותיה, אלא באמונה ולא ברציונל. כי השכל האלוקי הוא נשגב מהשכל האנושי, והתהום פעורה, וזה unbridgeable, זה לא ניתן לגישור בכלל. התבונה האנושית היא מוגבלת לחלוטין, ולא כל דבר שלא עוברת ביקורת התבונה שלהם הוא לא אמת. יש הרבה דברים שהם לא עוברים את ביקורת התבונה שלנו כבני אדם, אבל הם אמת לאמיתה, כי אנחנו קיבלנו את זה מהקדוש ברוך הוא שברא את עולמו ויודע היטב, ויודע לומר, עכשיו, יותר מזה, לבוא ולומר את הדברים שנאמרו, שפי האתון, כן, והאתון דיברה, אבל לא, זה היה בחיזיון. ולבוא ולומר שהמטה שזרק משה רבנו לא באמת נהפך לנחש, ולא באמת חכמי החרטומים עשו את אותו דבר, זה הכל היה בחיזיון. אפשר להמשיך הלאה עם זה, ולבוא ולומר אפשר לבוא ולומר גם כשעשר המכות היו בחיזיון. ואולי נמשיך ונאמר גם כשמתן תורה היה בחיזיון. אז תקיימו את התורה ואת המצוות בחיזיון, לא צריך לקיים אותם בפועל ממש, רק בחיזיון. אם כן, אתה עוקר את כל התורה כולה. הדרך הזאת היא לא כל מה שלא עוברת ביקורת התבונה שלנו לא קיים. זה לא נכון. הגישה היא לא נכונה. הגישה יכולה להגיע למחוזות מאוד מאוד רחוקים. לא ייתכן לבוא ולומר, כן, ששלושת המלאכים, מכיוון שהמלאכים הם שכלים נבדלים לפי חוכמת הפילוסופיה, ולא ייתכן שהם כביכול התגלמו והתגשמו, אז ממילא שלושת המלאכים שהגיעו לאברהם אבינו היו בחיזיון. באיזשהו שלב מגיעים לביזיון, כי בסופו של דבר מגיעים לכפירה, אפילו בכתוב. ניסינו להיות פשוטים, שכלתנים, רציונליים, ולהיצמד לפשט, והנה עקרנו את הפשט על ידי חוכמת ביקורת התבונה האנושית, שבסופו של דבר לא מצאה מנוח ולא פעלה בדרך של אמונה כשהיא התבוננה בדברי תורה ועקרה את הפשט. אז לכן זאת לא הדרך הנכונה. צריך להסתכל על דברי תורה כאמת. תורת אמת נתן לנו, ופי האתון זה פי האתון, ואתון דיבר, אתון דיבר. יותר מזה, אני אומר אפילו דבר יותר, מה שקרה, כשמשה רבנו זרק את המטה, הוא באמת ברא בריאה חדשה עם המטה שלו. למה? אפילו האטומים של המטה הפכו להיות נחש, בריאה חדשה. למה זה היה צריך? כי מה בא משה רבנו לומר לפרעה? הוא בא לומר לו, כוח בורא בנברא, כוח פועל בנפעל. הבורא שלח אותי. אתה רוצה לראות שהבורא שלח אותי, אני אברא לפניך בריאה חדשה. כי כוח בורא בנברא, אני שליח שלו, ונותן לי כוח בריאה. כי אחרת, בכלל לא מובן השיח. מה אתה בא לפרעה ואומר לו, ואתה עושה לפניו משהו, שהוא בכלל גם הוא יכול לעשות אותו. למעשה, החרטומים לא עושים את אותו מעשה, הם לא בוראים בריאה. הם פשוט, הם באמת זורקים את המטה, ובא שד ולוקח את המטה ושם במקומו ומחליף ושם במקומו נחש. במעבר למהירות האור, הוא ממד אחר. אתה יכול לטעון שאולי באמת הפרעונים עשו את הדבר בחיזיון, אבל משה רבנו, אתה יכול לטעון כזה דבר? לא, אז הם עשו את זה בחיזיון, אז אם הם עשו את זה בחיזיון, את מה בלה מטה משה רבנו?
את החיזיון? לא. פשוט מאוד, הם גם יכלו לעשות את זה. היה, יש מעשה שדים, הם עשו את הדברים במעשה שדים. ושד יכול לקחת ולהחליף. הם לא ברו בריאה חדשה. בא פרעה ואומר למשה רבנו, מה שעשית זה לא ראיה, אולי זה לא בריאה, אולי באמת עשית נושא שדים, כמונו, כמו החרטומים. לכן היה צריך שהמטות, שהנחשים יהפכו להיות מטות. ואז המטה יפתח את פיו, ותהיה פה בריאה חדשה, כי למטה אין פה. ואז המטה יבלע את מטותם. בזה ידע פרעה ששד לא יכול לעשות את זה, כי זה בריאה חדשה. כי כוח בורא בנברא, וכוח פועל בנפעל, והבורא שלח אותו, הוא שליח של הבורא. איפה אנחנו רואים את זה? דווקא בפרשת השבוע שלנו, פרשת קורח. דווקא פרשת קורח. כשבאים לחלוק על משה רבנו, כשבא קורח לחלוק על משה רבנו, ומשה רבנו אומר לו, אם כמות אחד האדם תמותון, לא השם שלחני. אבל אם יברא השם בריאה חדשה, ופצתה הארץ את פיה, והיא תבלע את כולכם, כולל הרכוש שלכם, כולל רק אתכם ורק את הרכוש שלכם, ולא את הרכוש של אף אחד אחר, ולא אף אדם אחר, רק אתם תיבלו בתוך האדמה, ותהיה פה בריאה חדשה, תדעו שהבורא שלח אותי ככוח בורא בנברא וכוח פועל בנפעל. תדעו שאני שליח של הבורא. אם כן, לא ניתן השיח, אחרי 3,000 שנה, המרחק, ממצרים ועד הנה, לבני דורנו, לא מובן, כי אנחנו לא מבינים את השיח. שם השיח היה צריך להיות עם אותות ומופתים. בא משה רבנו ואומר לו, אתה עובד את הנחש, אתה עובד את הנחש הקדמון, אצלך אין תפילין בראש, יש לך, אין לך שם הוויה בראש, יש לך את הנחש הקדמון שאתה עובד אותו. אז אתה, רק שתדע שהנחש הוא רק מטה ביד השם, הוא רק שליח שלו, הוא לא כלום, ואתה עובד את השליח, ואני בא בשם הבורא, ואני אראה לך שאת המטה, מטה האלוקים, אני יכול להפוך לנחש, ולסופו של דבר את המטה, את הנחש, אני יכול להפוך חזרה למטה האלוקים, כי הוא בסך הכל שליח. ומדברים בשפת הסימנים, אבל הם צריכים לתת אותות ומופתים שדבריהם אמת. זה היה השיח בעולם הקדום. אז מה אומר בן סירא? בספר בן סירא, במופלא ממך אל תדרוש. לדרוש זה לבוא בדרישה למעשה. אל תדרוש. במחוסה ממך אל תחקור, כן? למה? כי אתה בא לדרוש. אל תדרוש, במחוסה ממך אל תחקור, ובמה שהורשית תתבונן, ואין לך עסק בנסתרות. עסק זה ביזנס. איזה ביזנס? איזה עסק יש לך? להמשיך את השכינה, להוריד אותה למטה, כי אתה מתחיל להתעסק. יש פה עסק. זה מעשה מרכבה. אנחנו לא יודעים איך עושים את זה. בדורות שלנו אנחנו לא יודעים. לברוא עגלה, אנחנו לא יודעים בספר היצירה, ואין לנו את הסודות הללו. אבל הסודות הללו לרבה כן היו, לרבי זרע כן היו. מעשה בראשית, מעשה מרכבה. וכפי שאמרתי, הרמב״ם במקומו מונח, ורבנו בחיי אבן פקודה במקומו מונח, ובעל תנועת המוסר, גאון הגאונים, עצום ונורא, ויש ללמוד ממנו הרבה מוסר, ואיך להיות אדם טוב, וללמוד את עקרונות האמונה. אבל בוודאי, בוודאי, שמי שלא למד קבלה לא יודע, שעקרונות האמונה שעליהם מדבר רבנו בחיי אבן פקודה, לא סותרים את חוכמת הקבלה. כי אין פה, לא מחלקים את אלוקים לעשר, כמו שסבורים בטעות חן שאולו וחבריו. לא, לא מחלקים, לא מדברים בעצמותו התברך בכלל. וגם לא מדברים באורו האינסופי. כי אנחנו אין לנו השגה ברצונו, שזה אורו האינסופי. מדברים על ההשגחה העליונה כלפינו, שזה נקרא הנהגה כלפי עולמות. הנהגה כלפי עולם הבריאה, הנהגה כלפי עולם העשייה, היצירה, הנהגה כלפי עולם העשייה, הנהגה כלפי עולם העשייה, די עולם העשייה, שזה בעצם הנהגה כלפינו יצורים מוגבלים. לכן ההנהגה כלפינו חייבת להיות מוגבלת. לא ניתן להציף אותנו באור אינסוף. אנחנו פשוט, אי אפשר לתת לנו גשם, הכוונה היא מבול, כי אין לנו כלים להכיל את זה, אנחנו נתמוטט, אנחנו נמחק. צריך לתת לנו בצורה ממוננת את האור האלוקי, ובצמצום. ובכל עולם ועולם יש כדי להנהיג אותו ואת ענייניו המוגבלים, כאת היצורים המוגבלים. לכן גם כן יש פה הנהגה כלפי אותו עולם מותאמת, ההתאמה.
במידה, מדודה. כפי שאמרתי, הסודות האלה לא נכתבו בשום ספר, מספרי הקבלה, כיצד לעשות, כיצד לדרוש וכו', והסברנו מה זה מעשה, ראינו את רבי יהושע שדרש ומה קרה, איך שנקשרו השמיים באבים, ונראה קשת בענן, ומלאכי השרת מתקבצים, וזה היה בתקופת תמוז, וזה פשוט מעשה ניסים, כל מה שקשור למעשה, דרישה במעשה. עוד שאלה, בוא נראה את השאלה הבאה, מה הייתה השאלה הבאה, כבר לא זוכר. רציתי רגע לומר לכם את הרשימה, והרשימה שאמרתי הייתה הריטב"א והראב"ד והרמב"ן והרשב"א והרוקח והר"ן ורש"י ובעלי התוספות, ולפיכך אפילו לפי כללי ההלכה רוב מניין נגד הרמב"ם. ובכלל אין פה מחלוקת, כי הרמב"ם אומר לא קיבלתי, ואומרים אנחנו מעידים. עדות נגד לא קיבלתי, זה בריא ושמה, בריא עדיף. ובוודאי ובוודאי של על פי הסברה אפשר שיהיה ואפשר שלא יהיה. ובעיקר לאור העובדה שברור לנו שלא יהיה מסיבה אחת, כי זה לא חוכמה אנושית. מדובר פה בסתרי תורה, שמי שקיבל תורה בסיני ואומות העולם לא קיבלו, ובדרכי הלוגיקה והרציונל, אם היה אפשר, אז גם הם היו מקבלים את סתרי התורה, זה לא סתרי תורה בכלל. זהו, נורא, עוד משהו שאני רוצה אולי לומר. אין דורשים המעשה מרכבה וכו'. הרמב"ם רבנו בחיי בן פקודה, כן, הזכרנו את הכל. זהו, אם יש עוד שאלות, בעזרת השם, אני אשתדל לענות. כמו כן, שמעתי אנשים שפתאום יוצאים בהכרזה שתפילין, וזה לא קשור לחן שאולו, אבל זה קשור לאנשים אחרים שכאן מתבלבלים ברשת, ואסור פשוט מאוד לומר את מה שהם אומרים, שתפילין זה עבודה זרה, מכיוון שבמצרים העתיקה מסתכלים על הפורענים ורואים שיש להם נחש. הם עבדו את הנחש הקדמוני. בא הקדוש ברוך הוא ומוציא אותנו ממצרים כדי להוציא אותנו. אנחנו, אלו עובדי עבודה זרה ואלו עובדי עבודה זרה, זה מה שמלאכי השרת אומרים על הים. כאשר מלאכי השרת רוצים לומר שירה, עם ישראל אומר שירה, מלאכי השרת רוצים לומר שירה, אומר להם הקדוש ברוך הוא בני טובים בים ואתם אומרים שירה. המלאכי השרת בעצמם אומרים, רגע, הם באים לפני הקדוש ברוך הוא ואומרים, רגע, אלו עובדי עבודה זרה, אלו עובדי עבודה זרה, מפני מה אתה מציל את אלו מפני אלו? זה מה שהם שואלים, המלאכים. למה אתה מציל אותם מפני אלו? הרי אלו עובדי עבודה זרה ואלו עובדי עבודה זרה. נכון, כדי להפריש אותנו מעבודה זרה ולהוציא אותנו ממצרים, מ-50 שערי טומאה של מצרים, 49 עם ישראל כבר הגיע, אבל מצרים מ-50 שערי טומאה, היא ערוות הארץ, היה צריך את האנטיתזה למצרים. ואנטיתזה למצרים זה במקום נחש הקדמוני לשים פה על המצח, לשים את שם הוויה, שמו של הקדוש ברוך הוא בהתגלות ממעמד הר סיני. ואת שמותיו של הקדוש ברוך הוא כדי להתחבר אליו, כדי להמשיך קדושה על האדם, להפריש אותו ממצרים. כמו כן, זה בדיוק מה שקרה עם המצווה הראשונה בתורה. כן, אנחנו יודעים שזה לכם, צריך לקחת שה לבית אבות, לקשור את השה לקרי המיטה בי' בניסן, ובי"ד בניסן לשחוט את אלוהי מצרים, כי הם האמינו שבהורוסקופ, במזל, בזודיאק, כן, בהורוסקופ, אז למעשה, בגלגל המזלות, התלה הוא הבכור של המזלות. וכבר שאמרו שהוא הבכור של המזלות, הוא משפיע על מצרים מעתיקה שפע, הם קוראו לו אוזייריס. אז המצרים עבדו את התלה. הקדוש ברוך הוא אמר, אתם רוצים לצאת ממצרים, יציאה פיזית? תצאו מנטלית מהאמונה באלוהי מצרים, תשחטו אותו, אל תעבדו אותו. ובזה שאתם תיבדלו מהם רוחנית ותשימו את הדם על המשקוף ולא תפחדו מהם באמונה וביטחון בהשם ותגידו כן, הרגנו, רצחנו את האלוהים שלכם, לא מאמינים בו, אנחנו דרך כוכב מהכוכב, אנחנו מעל הכוכבים, מעל המזלות. בזה אתם תיבדלו מהם, תראו לי שאתם סומכים עליי, אני אפסח על בתי היהודים, אני אוציא אתכם ממצרים. לכן באמת היה צריך שאת כל
את כל הגדרים האלה של המצווה, שנעליכם ברגליכם ומתיכם בידיכם ומותניכם חגורים והתרמיל על שכם, ולמה? כדי לומר למצרים, ברגע שהם יראו את, הם יריחו את ריח הצלי, כי צריך לצלות ולא לבשל, כדי שריח הצלי יתפשט מגושן לכל ארץ מצרים, ואז פתאום המצרים יריחו את זה וירוצו לבתים שלכם, וגידו, רגע, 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 כשהוצאנו אותם לעבדות, ביוד בניסן ראינו שם, תתלה בית, איפה יש להם בשר לעבדים האלה? בית הם שוחטים את האלוהים שם, ירוצו לבתים שלכם, אל תפחדו מהם. שימו את הדם על המשקוף, שהם יראו את הדם. ויפרצו את הדלת, שיראו את האלוהים שלהם על האש, שלם, עצם לא תשברו בו, על קרבו ועל קרב, שהם יראו שזה האלוהים שלהם, זה לא איזה סטייק של פרה או משהו אחר. ואל תפחדו מהם. תגידו שבזכות זה שהרגנו, רצחנו את האלוהים שלנו, שרפנו את האלוהים שלכם, אנחנו לא מאמינים בו, בזכות זה עכשיו אנחנו מתנו בידינו, נעלנו ברגלנו, ואנחנו הולכים לצאת ולהיגאל ממצרים, כי מצרים זה לא רק מקום פיזי, זה מקום מנטלי, זה המיצרים, זה המחשקים, זה 50 שערי טומאה. כדי לצאת משם צריך לעשות פעולות פיזיות נגד אלוהי מצרים. התפילין הם גם כן נגד אלוהי מצרים, נגד האמונה בנחש הקדמון, שהמצרים עבדו אותו. ויש עוד דברים אחרים, גם הקורבנות עצמם, מכיוון שעם ישראל, אפילו הרמב״ם כותב את הדברים, שמכיוון שעם ישראל עבד את הסעירים ועבד את השדים לא אלוהה, כפי שמופיע גם בספר תהילים, אפשר לומר שאין שדים, הרי דוד המלך מדבר על זה בעצמו, עבדו שדים לא אלוהה, אז למעשה היה צריך שהם ימירו את זה ויעשו עבודת קודש עם אותה עבודה שהם הורגלו בה, כי מה שהקדוש ברוך הוא הולך לעשות, בתהליך הוא הולך לקדש אותם ולהוציא אותם ממצרים. כי אי אפשר לקחת עבדים שהיו עבדים, כך עבד ותשחרר אותו אחרי 50 שנה שהיה עבד, תגיד לו, הנה, אתה יכול לצאת לחופשי. הוא יעסס להוציא את הרגל ממפתן הדלת, הוא יתרגל, הוא עבד בנשמה. כדי להוציא אותם, צריך להעביר אותם תהליך של יציאה ממצרים. אמת, אפשר לצאת פיזית ממצרים, אבל מצרים נשארת בתוכך. כדי להוציא אותם ממצרים, צריך להעביר אותם תהליך. וגם, אפשר להגיד שגם ארון הברית, אז כאילו רגע, יש איזה דמות במצרים של אותם כנפיים, אותם כאילו איזה מין ארון כזה של, עם כנפיים של פרעונים שמשוחחים על איזשהו ארון. לא, אבל הקדוש ברוך הוא נותן לנו את האנטיתזה למצרים. מכה את מצרים בעשר מכות, מוציא אותנו ממצרים, ולוקח אותנו אליו, אל הקודש, אל הר המוריה, לא לערוות הארץ, אל שער השמיים. זה המקום השפל ביותר בעולם, שזה ערוות הארץ, שמשם נכנסים כל החיצונים, זה הפתח. תוך מכל הפירמידות. למה? לשער השמיים, שמשם נכנסים כל המלאכים, וכל הקדושה שמגיעה לעולם. לשער השמיים. לארץ ישראל, לבית המקדש. ולוקח אותנו כעם של עבדים, מעבדות לסיטרה, לעבדי הסיטרה, עבדים לעבדים, להיות עבדים שלו, עבדי אלוקים. ולכן, הרבה דברים יכולים להיראות מין דומים, אבל למעשה זה אנטיתזה. זה בדיוק ההיפוך הגמור. וסתם רק כדי שנוכל להבין יותר טוב, אנחנו צריכים להבין שמסתכלים על המבנה, אדם קם בבוקר. קם בבוקר, דבר ראשון שאומר זה מודה אני. וכמו אדם שפשוט נפצע ונפל ומה שצריך לעשות, אחרי תאונת דרכים, אתה ניגש אליו כחובש, אתה בודק הכרה, דבר ראשון. זה מודה אני לפניך, אני בהכרה, אתה אלוקים, אני פה, תודה רבה לך על העיניים, על הידיים, על... מודה אני לפניך, אני בהכרה. אחרי וידוי הכרה, אז מה עושים לפצוע שמוטל? חבידו הכרה, בודקים נשימה. אז זה בדיוק הנשימה, מארבע כנפות הארץ, זה הטלית, מארבע כנפות הארץ, בא רוח הופכי בהרוגים, כתוב ביחזקאל, אנחנו שמים אותה אונה ימנית, אונה שמאלית, על שני האונות שלנו. זה הנשמה רוחנית, ספירטואלית, לנפש. אחר כך שמים תפילין של יד, ומחבלים את זה ללב, והתפילין של יד, כן, ואהבת את השם בכל לבבך, וכל נפשך בכל מאודיך, כנגד הלב, זה בחינה של הרוח, כנגד הרוח שנמצאת בלב. וזה עיסויים ללב, עיסויים רוחניים, אחרי הנשמה בודקים עיסויים, אם יש דופן. אבל יכול להיות שלא תהיה נשימה ולא יהיה דופק, אז מה שצריך לעשות זה פשוט לבדוק אם יש גלי מוח.
אז התפילין של ראש, למעשה, כשאדם מת בתהליך המיטה של הדבר הראשון, מאבד הכרה, אחרי זה מאבד נשימה, עדיין יש דופק, אחרי זה מאבד דופק, ורק אחרי זה מאבד, אין גלי מוח וגם המוח לא עובד. אז מעלים בקודש, קודם כל תלית, כנגד מערכת הנשימה, אחרי תפילין של יד, כנגד הלב, כנגד היסויים של הלב, אחר כך תפילין של ראש, כנגד גלי מוח, על התפילין יש ארבע פרשיות, ארבעה סוגים של גלי מוח, גלי אלפא, בטא, גמא ותטא. וקשר תפילין כנגד גזע המוח, שזה המרכז הקרדיו-וסקולרי והרספירטורי, שזה גזע המוח, בגלל שגזע המוח נותן את הפקודה ללב לפעום, הוא נותן את הפקודה למערכת הנשימה להתמלא ולהתרוקן, וברגע שגזע המוח מת, אז אין אדם מת, פשוט אין נשימה, אין דופק. ושתי הרצועות שיש מקדימה, אחת מגיעה לטבור, השנייה מגיעה עד לברית, למעשה זה שני חוטי עצה שמעצבבים את המערכות הפרסימפתטיות, הלא רצוניות שיש במערכות הפנימיות של הגוף, מעבר לחוט השדרה. אז אנחנו, יש פה כנגד כל החלקים בגוף, וכנגד הנפש והרוח והנשמה, ומקום משכנם בגוף, אנחנו מעלים בקודש, ומבקשים להמשיך עלינו קדושה, מקדושתו של הקדוש ברוך הוא. זה בעצם סוג של מכשירי קשר רוחניים, עם האלוקות. תודה על ההזנה. שיהיו בשורות טובות לעם ישראל. אמן.